בפרשן הפוליטי והמדיני של עכשיו 14. בוקר אור, טל וש... אם אני גדעון סער ואני אומר, ביום שאחרי שאני משיק את, את המהלך הפוליטי שלי, וכל העולם ואחותו מדברים עליי, אני מביא רק 5-6 מנדטים בכל הסקרים, אני מודאג. כי לרוב הסקר שאחרי ההשקה תמיד יש איזו התרגשות מהדבר החדש הנוצץ, ומסתבר שכנראה ההתלהבות בציבור לא מי יודע כמה גדולה. 60% מהנשאלים לא רוצים בחירות עכשיו. קמפיין הבחירות של בחירות עכשיו בעיניי כשל כישלון חרוץ, גדול. בחירות לא נראות כרגע באופק. המספר של 68 מנדטים כרגע שמרכיבים את היציבות של הממשלה, את יציבות הבסיס שלה, הוא כרגע מאוד חזק. לכן לגדעון סער, מה שנקרא, יש יכולת לעמוד על רגליו וללכת קדימה. יש עוד הרבה מאוד זמן. מרגע שהוא מיצב את עצמו בתוך הסנטימנט הימני, ברגע שהוא מיצב את עצמו כמפלגה שבעצם פונה לקהל שמחפש גם על פי כל הסקרים בית, יש לו עוד דרך להתייצב. לא הייתי חושש כמוהו כרגע מהמספרים, כי המספרים כרגע מבטלים כרגע מרחק מהבחירות. לעומת זאת, המספרים האלה כן נותנים תקווה למי שרק רוצה לשחק במשחק ולהרכיב קואליציות. בוא נגיד שבנט, שחושב לחזור למשחק הפוליטי, אני לא יודע איך, על בסיס קולות השמאל, ויוסי כהן, שבכלל נמצא עמוק בתוך תפיסת העולם השמאלנית, בהנחות שלו עם מדינה פלסטינית, צריכים להיות מודאגים מהסקר הזה של גדעון סער. לעומת זאת, אביגדור ליברמן יכול לראות קר לשיתוף פעולה עם גדעון סער, ואני אומר, יש עוד דרך ארוכה, אני לא אתפלא אם יהיו חיבורים רבים. כרגע, בכיס של גדעון סער, יש מספיק יכולת לעשות חיבורים, ו... אולי גם לרוץ לבד, אבל אני מאמין שאם יהיו בחירות, החיבורים יהיו שם המשחק יותר מאשר ריצות פרטניות. וגנץ, שהיה הסוס הדוהר בכל הסקרים, אתמול נחלש בצורה משמעותית. איך אתה רואה את המהלכים הפוליטיים הבאים של גנץ? כי גדעון סער, אתה יודע, נתן לו איזה ניחוח יותר מרכזי, ועכשיו אולי הוא נאלץ להיצבע בצבע השמאל, שאולי צבע שהוא פחות רוצה להיות צבוע בו. אני מדבר על גנץ, כמובן. מגרש החנייה של המחנה הממלכתי מתחיל להתרוקן אט-אט מהכלים שנאספו אליו בצוק הרעש וההמולה. המחנה הממלכתי של בני גנץ וגנדי איזנקוט הוא ישירות חלק מתנועת המחאה, מתנועת הפרוגרס, מתנועת השמאל. גדי איזנקוט הוא על מלא מלא, מלא מלא נציג תנועת המחאה שם. ובוא נגיד, אם אני הייתי היום בני גנץ, הייתי מסתכל טוב טוב מי מתחיל לעזוב. תראו, בני גנץ נהנה מהעדה התקשורתית אדירה, אבל בואו נחשוב. האיש רב והתקוטט עם כל אנשים שהוא הלך איתם. הוא הקים יחד עם בוגי יעלון, יחד עם גבי אשכנזי, עם שניהם הוא רב. עם אבי ניסנקורן הוא רב. עם יאיר לפיד הוא רב. עם גדעון סער הוא רב. הוא רב, הכוונה שהם נוטשים אותו. הם נוטשים אותו, אף אחד לא נשאר איתו. יש שם בוא נגיד שאם זה היה פוליטיקאי אחר, הרי כל הזמן הרי היו אומרים, הבן אדם לא מסתדר עם אף אחד. שימו לב, תנו לי פרטנר אחד שהוא מסתדר איתם. גם עם גדי אייזנקוט הוא לא מסתדר. גדי אומר, אייזנקוט בימים האחרונים, בשבועות האחרונים, לרבים מהאנשים שנפגשים איתו, בני חושב על בני, הגיע הזמן שגדי יחשוב על גדי. וזה בעצם מגלם את הכל. אני אמשיך ואגיד, יאיר לפיד וגנץ יביאו תוצאת בחירות, אם תהיה בחירות,
הרבה הרבה יותר פחותה משניהם ביחד היום. אם הם היום הביאו 36 מנדטים, 24 ו-12, אני צופה לשניים האלה פחות מהסך הזה, ולכן גם אם יהיה להם, אם יהיה לבני גנץ יותר מנדטים, זה יהיה אך ורק על חשבון יאיר לפיד, ולכן המגרש החנייה הזה יתרוקן. לפי דעתי, העוזב הבא במשחק הזה, קוראים לו גדי אייזנקוט, תזכרו מה שאמרתי, גם את גדעון סער אמרתי לכם... למפלגת העבודה, שהיא כרגע, אגב, מגרש חנייה נטוש לגמרי? מגרש חנייה נטוש, ודווקא היא פלטפורמה נהדרת לרכב עליה. נכון. כן, יש סיכוי גדול להגיע לשם. תנועות המחאה מאוד רוצות את גדי אייזנקוט מבחוץ, אבל כרגע בני גנץ ירצה לקנות אותו בתופינים כמו ריץ' ראץ' בתוך הרשימה. כרגע גם אין לו יכולת למכור יותר מדי חלומות. הנסיעה דרך אגב של גנץ לארצות הברית הראתה את הפער בין הציבור הישראלי לבינו, בין תפיסת המציאות שלו וניחוח הסקרים לבין תפיסת המציאות שלו, הוא התרסק חזק לקרקע. אז ברדוגו, השאלה הגדולה היא איך כל האירוע הזה בסוף משפיע על המלחמה הנוכחית, ובפרט על קבינט המלחמה, אם אתה מדבר על כך שגנץ ואייזנקוט בעצמם לא ברור אם הם ממשיכים קדימה, אז איך הם יכולים להמשיך להתנהל בתוך הקבינט עצמו, והשאלה... האם ראש הממשלה נתניהו ירחיב את הקבינט או יפנה לקבינט הרגיל ולא המצומצם, ובעצם יתעלם כרגע מהנוכחות של גנץ ואייזנקוט בתמרון המלחמה הזאת? תראו, זו סוגיה שצריך לדון בה, כי הקמת קבינט המלחמה בשבוע הראשון למלחמה הייתה נכונה גם לייצר אחדות ואחידות של מחשבה כלפי כל העולם, ישראל עומדת יחד, גם כדי לייצר יכולת עבודה מאוד נוחה עם הצבא ועם פקודות הצבא. אמרתי לכם כבר לפני חודשיים, כשלעגו לי אפילו, כן? אמרתי שקבינט המלחמה סיים את תפקידו מרגע שהוא בעצם הפך להיות לנטל על ניהול המלחמה ולא לתועלת על ניהול המלחמה, ואנחנו רואים את זה. עכשיו גם זה הפך להיות לנטל בפנים האחידות והאחודות של המלחמה, והכי הכי גרוע, הצבא דרך אגב רואה את הגמגום הזה. לנתניהו יש הסכם קואליציוני, היום גם ברור דרך אגב, אחרי שראינו את התחייה של בני גנץ, את גדעון סער, גם כפי שחשפתי לכם אתמול, שהוא לא רצה אותו בקבינט המלחמה, עכשיו הוא לא רוצה אותו בכלל, הוא אומר זה משהו טוב, למה, אם הוא לא שבור, למה להחליף אותו, אז אני אגיד לך בני גנץ, הוא שבור, זה שבור מאוד מאוד, ולכן אני דרך אגב מציע לראש הממשלה, את כמה שאנחנו יכולים להציע לנו פה במערכת, להקים את פורום, כמו שהיה פורום השמינייה, שרי השמינייה, אז יהיה שרי התשיעייה, שבו יחללו הרבה נוספים. אני כן חושב שאביגדור ליברמן מקומו שם, ופורום כזה הוא צריך להחליף את הקבינט המלחמה. אז יש מצב, אגב, ממש בהמשך למה שאמרת עכשיו, שעל רקע ההתעקשות של שר להיכנס לקבינט, ואולי ההסכמה של נתניהו לראות אותו שם, וזכות הווטו שיש לגנץ על כל כניסה לקבינט, גנץ ואייזנקוט יחליטו לצאת, שר ייכנס, ואז גם ליברמן ייכנס. יש תסריט כזה בעיניך? התסריט הזה קיים. אני דרך אגב כבר לא חושש מעזיבתם של גנץ ואייזנקוט את קבינט המלחמה. מהרגע שגדי הוציא את המסמך שלו, לא, מהרגע שגדי הוציא את המסמך שלו החוצה, עם רוח התבוסתנות, מכתב ורוח תבוסתנות, אבל בעיקר מהרגע שבני גנץ שבר את הכלים, דרך אגב הציבור הישראלי מאוד לא אוהב את שבירת הכלים הזו, מהרגע שהוא שבר את זה, אין שום יתרון שלהם בתוך קבינט המלחמה, הם יכולים בעיניי לא להיות שם או כן להיות שם, ולכן
לכן התסריט השני שלך הוא תסריט ריאלי, מקימים מחדש. אני מניח שהם לא יעזבו את הממשלה, הם מבינים טוב מאוד את הנזקים שהם עושים ואת התועלת שלהם בפנים, הם שומעים את הקולות מבחוץ. אני גם לא אתפלא אם כל מיני קולות פתאום יבואו מהצד בתקופה הקרובה, תראו, לתמוך בהישארות שלהם מאמריקאים ומאחרים. אבל היום דרך אגב, אין יתרון לגנץ ואיזנקוט בקבינט המלחמה, נהפוך הוא, יש אפילו נטל, אני אחזור על זה, נטל על ניהול המלחמה, והתוצאות של אי הכניסה לרפיח, הסיוע ההומניטרי, כל הדברים האלה נאמרים בצורה מאוד מאוד ברורה. מגרש החנייה התרוקן, גם אם הם יעזבו אותו, בלי כל קשר. הזכרת את רפיח, אנחנו כל הזמן מדברים על סקרים ועל אולי בחירות, למרות שאתה יודע, בסוף אנחנו מקווים שהבחירות ידחו כמה שיותר. אבל בסוף יש גם מלחמה לנהל כאן. לא יהיו בחירות, לא יהיו בחירות בתקופה הקרובה. לא יהיו בחירות בתקופה הקרובה. הבחירות יהיו במועדן, לדעתך? לא, אני קודם כל לא אומר במועדם, אני חושב שקודם כל נסיים את המלחמה. בוא נגיד שלפני מרץ, אמצע 25, אני לא רואה תאריך לבחירות. רגע, אז בסוגריים, לפני השאלה על רפיח. איך אומרים, דברו איתי אז. רגע, אבל רק לפני שבוע גלנט הטיל את הרימון הפוליטי שלו, שמן הסתם גם לא יש קשר לאירועים הפוליטיים. איך אתה רואה את הרימון הזה מנוטרל? אנחנו בתקופת מלחמה, אני משתדל לא לדבר במונחים של פיגוע ורימון, אז אני אגיד שגלנט, סליחה, זה רק עניינים אישיים, אני בכוונה לא רוצה לענות. צודק מאה אחוז. ובוא נגיד ככה, גלנט מיד גם הזמין את השאלה מעמיחי שיקלי בממשלה ואמר אני בליכוד ונשאר בליכוד. יש סוגיה חברתית רבת שנים, 75 כמעט כימי חיה של המדינה, של סוגיית הצירוף של החרדים. אין לי ספק שגם הם יבינו עם כל זה שכמו במסע ומתן הולכים לקיצוניות כדי להגיע לדרך האמצע. הרמב״ם כבר קבע ששביל הזהב שהוא הדרך הנכונה ללכת בחיים, ושביל להגיע לשם אתה צריך להקצין. כדי להגיע לשם ההקצנות יגיעו לכך שתהיה פשרה. אין דרך אחרת מאשר שסוגיית החברה הישראלית, סוגיית החרדים, תיפטר בהסכמה, תיפטר ביכולת שבו המדינה תדע לתת את הכלים הנכונים מחד, והחרדים יצטרכו לתת את היכולות שלהם האחרות מאידך וייצרו משהו אחר. אני לא מייחס לשר גלנט. השר גלנט הוא לוחם עז נפש, מנהל את המלחמה עם סכין בין השיניים, יש לו הרבה קרדיט למה שקורה. איך אומרים? שכל אחד יתעסק במשהו שלו, שהגנן לא ישיר ושהזמר לא ינגן, כל אחד יעשה את משהו שלו. כן. הייתי מציע שבעניין הזה תהיה שם שתיקה. דרך אגב, אני רוצה להגיד לכם, אתם מדברים על הסקרים, שימו לב מה קורה אתמול בסקר אצלנו של 24. אנחנו דיברנו פה ארוכות על עניין הר מירון. הציבור הישראלי לא מייחס לוועדת החקירה כלום. זה, אין לזה שום משמעות אתמול בסקרים. והנושא של גדעון סער שדיברנו עליו קודם, הוא לוקח מנדטים אך ורק מבני גנץ, לא נוגע בליכוד. והדבר האחרון, התאמה לרשות ממשלה, שימו לב, נתניהו כבר מתחיל לנסוק לכיוון 50%, 47% במספרים האלה. זה יתבטא גם בהמשך בעדה למפלגה שלו, שמאוד לא עודה בגלל ההרכב האנושי. צריך לדעת, גם אנחנו, גם מומו פילבר שסוקר, גם שרון צוריאל, אנחנו רואים פער בין התפיסה של הליכוד לאיכות האנשים, מה שנקרא בו, אם אני יכול להשתמש במילה איכות בעניין הזה, אבל הצירוף הזה של כל מיני אנשים פוגע ביכולת של נתניהו למקסם את המספר הליכודי. וברדוגו, מומו פילבר גם מדבר על כך שנתניהו עולה בסקרים ככל שהוא יותר ניצי ויותר ססה לקרב, לא ססה לקרב, אלא יותר נלחם למען ישראל, וזה מחזיר אותי לשאלה על רפיח. כרגע אנחנו לא נכנסים, יש הפוגה מאוד מאוד ארוכה בכל הנוגע לכניסה הקרקעית. יש לחצים ממצרים, יש לחצים מארצות הברית, והשאלה איך כל המפץ הפוליטי הזה עם גדעון סער משפיע גם על הסיפור הזה, והאם לדעתך אנחנו ניכנס, לפחות בימים הקרובים או בתוך חג הרמדאן, לכיוונה של העיר הזאת. גרירת הרגליים במסע ומתן להשבת החטופים, ובעיניי הניהול
הלא כל כך מקצועי שלו, כי זה הם לא הוכשרו לכך. ראש המוסד וראש השבק בר ודדי ברנע, אנחנו רואים את זה, נתנו ארכה מאוד ארוכה לכך שאנחנו לא סיימנו את המבצע ברפיח כבר לפני חודשיים. כולנו יודעים שגרירת הרגליים של הרמטכ"ל וגרירת הרגליים של החברים שלו בקבינט יצרו חלק מהתפיסה הזו, גם הדיונים מול האמריקאים. הנה, אני אמרתי לכם את זה פה לפני שבוע, ואני אגיד לכם עכשיו, צה"ל יפעל ברפיח, צה"ל ישמיד את ארבעת גדודי החמאס ברפיח. אתם יודעים מה? גם בתוך חודש הרמדאן, אם יהיה צורך, צה"ל ירסק את החמאס לפני כל מהלך אחר. ההתחזקות של נתניהו עולה לו במחיר כבד מאוד ביחסים שלו מול ביידן ומול בלינקן ומול המערכות שארצות הברית מטילה על ישראל בתקופה האחרונה. הציבור הישראלי רואה את זה, מתגמל אותו, אבל לא מתגמל כרגע את המפלגה שלו בגלל מה שאמרתי קודם. אבל כן, הציבור, בעיקר ציבור המתנדנדים באגף הימין, חוזר חזק מאוד הביתה בגלל זה, וכי הוא יודע דבר אחד, לא יהיה סיום מלחמה, כפי שאומרים, בלי לנצח את החמאס ברפיח. ואני מעריך שאפילו בשבועות הקרובים, תוך כדי הרמדאן, כן תהיה פעולה ברפיח, גם אם נפעל בצורה אחרת, חכמה יותר. לצערי, זה שאנחנו לא סתמנו את הציר פילדלפי, וזה שיש שם עדיין העברות, ואפשר להעביר אנשים מצד לצד, הוא נזק גדול מאוד שנגרם לנו בחודשיים האחרונים. אתם יודעים מה? די להקשיב לגדעון סער על הביקורת שהוא נותן על חבריו בעניין הזה, כולל שהוא נוקב בעניין שהיינו צריכים, והוא חבר קבינט, כן? חבר קבינט מורחב, והוא יודע הרבה יותר ממני, ממכם, על מה שקורה שם. די להבין מי חסם ומי בלם ומי גרם לנזק הזה. גם הציבור רואה את זה. אנחנו נפעל ברפיח הרבה יותר מוקדם מאשר אחרים רואים, נפעל הכוונה בהשמדת גדודי החמאס. ויפה שעה אחת קודם. ברדוגו, ספר לנו היום בשש בערב, מה אתה מכין לנו? בתקווה שהכל ילך כשורה, כי הוא סגר איתנו, ואני מקווה שהוא לא יעשה קולות אחרים. גדעון סער יבוא לרעיון ראשון אצלנו באולפן. זה יהיה מעניין. אנחנו... יהיה מאוד, מאוד מאוד מעניין, הוא סגר איתנו, אני מקווה מאוד ששם אתם מכירים את כל שיקולים אחרים, פתאום יש קולות אחרים. גדעון סער סגר את הרעיון הזה איתנו כבר בתחילת השבוע, יהיה איתנו גדעון סער, תהיה איתנו השרה מירי רגב, שניהם חברי קבינט שיבואו לדבר, וכמובן הפאנל הנרחב שלנו, פרופסור נגל, פרופסור סיבוני, פרופסור זליחה, פרופסור סממיין דרש, דורון כהן ממעריב, מושי קוברסקי, ואני מקווה שגם הפרשן לענייני ערבים שלנו, ידיד המערכת, ברוך ידיד, יבוא וייתן לנו איזה סיפור מעניין. הוא כל פעם עד הדקה ה-90 מושך אותנו עם סיפורים מרתקים, ידיד המערכת יהיה איתנו גם. יפה. אני מחכה לראות גם את השיחה עם שר, גם את השיחה עם מירי רגב. ואגב, יש לי הצעה למיתוג הפאנל שלך, תקרא לו האקדמיה. פשוט תקרא לו האקדמיה, זה פשוט ועד פרופסורים שכינסת שם. אני רוצה אבל שתקדיש שאלה גם כן, בשבילי. כן, אבל... לגדעון סער, בבקשה. שאל אותו על היועמ"שית שהוא מינה. איך הוא מתייחס ליועמ"שית בימים אלה? את היועמ"שית שהוא מינה, מה דעתו עליה? כן, יהיה מעניין לשמוע באמת. ותקדיש את זה לנו. אני מאוד מקווה שהוא יעמוד אני מאוד מקווה שהוא יעמוד במילתו. אנחנו אנשים, הערוץ הכי משפיע במדינת ישראל. ואיך נגדיר? אתה אמרת אקדמיה, אני חושב, מה שקורה באקדמיה הישראלית, לא גאווה גדולה להיות שם, אז אנחנו נשאר עד שנשנה את האקדמיה. הטרור האקדמי שנעשה כנגד אנשי הימין בתקופה האחרונה, הוא ראוי לסדרה שלמה של דברים. יש טרור אקדמי כלפי אנשי ימין, וזה נעשה בשקט כי הרבה מאוד מפחדים, אנוסים באקדמיה. זה מה שיש היום שם. ולא ממש, רק שם. ממש כך, יקירי. תודה, ברדוגו, תודה. תודה, תודה, אנחנו נתראה בשש על המסך. תודה רבה, יום טוב לכם. אמן, יום טוב. תודה.